פה בית כנסת למעלה היה של אשכנזים, ופה עשיתי את הבר מצווה. היה פה בית כנסת של עיראקים, של פרסים, למעלה היה של אשכנזים, פה היה מדרגות, היינו עולים, וזה היה בית כנסת. כולם התפללו שם, כל האשכנזים, גם קפלן התפלל פה. וצערי הרסו את זה, שברו את זה. אוקיי, וכאן זה אשכנזים, וכאן נפלה קטיושה. גם פה היה אשכנזים, כן. פה היה הנשים, ופה נכנסו הגברים. ופה נפלה קטושה, מלמעלה גם כן כל הבית הלך. היית בן 3? 3, אולי. 4. ומתי סיפרת על זה? ב-13, 14. 10 שנים שאתה... אני זוכר גם את החלונות האלה, המשולשים גם האלה. גם אני זוכרת בית. אותם. גם אני זוכרת אותם. אני זוכר את החלונות עם גם הייתי באה עם אבא לבית כנסת. כן, היה מניח פה את האופניים, או בצד שני את האופניים. פה היה דלת ושם היה דלת, היו פותחים את שני הדלתות. וכאן הוא שם את האבן? כן. את המדרגה? פה למטה. אבן גדולה, שחורה, אולי עד לפה, ככה. וואי. הוא לבד שם אותה, עוד לא אמר לאף אחד כלום. כן, הוא הרבה עבד בהתנדבות כל השנים. הנה, בית כנסת אשכנזי. הספסלים האלה אפילו אני זוכר. עוד ישב, אולי ישבו עוד עליהם אנשים. מלחמת ההתשה בשנים 68-70, בעקבות נפילת טיל קטיושה על המבנה, נהרסה כליל הקומה העליונה. קומה תחתונה שרדה וממשיכה לשמש את הבית כנסת האשכנזי בעיר. איפה ישבתם, בקומה העליונה או התחתונה? תחתונה, בצד הזה. זה המזל. ושם נפל לידינו, נפלה הקטושה. וואי. פתאום היה בום, כזה. כולם השתתקו, לא דיברו מילה, ככה היו מהפה בטוח. בהלם. בהלם, הלם טוטלי. בטראומה. בטראומה, שנשארו בחיים בכלל. יאללה. בעשר שנים אתה לא מספר לאף אחד, לא מספר לאמא, כי אמרו לך לא להביל אותה. לא להביל אף אחד. הייתי מלא בטון, מלא טיח. אמר לו, הילד שיחק בחוץ, בחול.